כנס החורף הבא שיהיה ארוך יותר, קשה יותר, מדיני יותר. תודה ארנון בינתיים על העדכון הזה, וערב ההצבעה על חוק השוויון בנטל, חיילים חרדים מברכים על גיוסם, אבל עדיין מביעים חשש מלבישת מדים כשהם באים לבקר בשכונות חרדיות. הנה הכתבה של אלירן טל ואורי רווח. שעות אחדות לפני שיצביע בעד חוק הגיוס, מבקר סגן שר הביטחון דני דנון במכינה קדם צבאית חרדית המוקמת בלב בסיס נטוש בבקעת הירדן. אתה נחשון, אתה קופץ למים. כן? זה עוד צלש או תרש. הוא מקבל טלפונים, וגם טלפונים נעצה הוא מקבל. באמת? חרדק אומרים לו. חרדק, אבל אנחנו לא מתרגשים. מגייסים את החרדים, אבל לא את אלה ששוקדים יומם ולילה על התורה. מי שלא לומד, שילך, יתה שכם. ומי שלומד? ומי שלומד, שישאר ללמוד. בשלב הראשון מדובר בכ-30 נערים לפני גיוס שנפלטו מהישיבות. בחודשים הקרובים ילמדו תורה לצד כושר ואימון קרבי עד לגיוס לנחל החרדי. אני שירתתי חלק כמעט 3 שנים בנחל החרדי. סיימת באיזה תפקיד? סיימתי בתפקיד סמ"פ. אני היום מ"מ בגדוד מילואים. אחד הבעיות, תלמידים שמגיעים מהציבור הזה, אין להם כל כך גב. נחמן לוי, תושב שכונת בית ישראל בירושלים, מייחל לרגע הגיוס, ובמקביל נערך להתמודד עם התגובות הלא מחמיאות ברחוב החרדי. זאת אומרת, לא תכניס מדי צה"ל לשכונה? כנראה שלא. האמת שנראה לי שאני אלך עם מדים של אזרח שם. אני אמרתי לאמא שלי, בוא נעשה את הצבא, אני אהיה אזרח, נגמור את הצבא, שירתי את המדינה שלי, עכשיו אני יכול לחיות בה. ובחיפה, בעקבות מתקפת החרדקים, העירייה ארגנה היום כנס תמיכה בשילוב פעילות חברתית לחיילים חרדים שלא מצאו עצמם שוקדים בישיבות והעדיפו להתגייס. ועד כמה גיוס החרדים לצה"ל רגיש, יעיד הקטע הבא. אתה חושב שבאמצעות החוק שרוצים עכשיו לחוקק זה יעודד את הצעירים להתגייס? דעתי האישית שאני לא כל כך חושב שכפייה תעזור פה, אבל לא ניכנס לזה. בוא נדבר על היום עצמו, לא... בעדה החרדית כבר נערכים להפגנות מחאה ומתדרכים את בחורי הישיבות כיצד לנהוג מרגע קבלת הצו ועד הכניסה לכלא.